הוא בן אדם גנב. לא עוזר למישהו בקורונה. הנה, אנחנו בלי עבודה. אנחנו נלך לגנוב? נתחיל לגנוב? אין, המונית בעצמו כל יום לא עושה 100 שקל. ויש מספר ויש מס הכנסה ומע"מ ובטיח, וילדים אין להם אוכל. קשה מאוד לשרוד, לא פשוט בכלל, ממש לא פשוט. לדעתי המציאות הזאת היא לא יכולה להימשך הרבה זמן. הזמן ניתן אותו תו, והמציאות הזאת היא מחרידה. דבר ש... אין תנועה של ציבור.